אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אענה לכם על שאלות ממש עזויות שמצאתי באינטרנט, באתר שקוראים לו Ask People. שאלות שאנשים שאלו שאני לא מכירה אותם. זה בעצם אתר כזה שאנשים לא חייבים לחשוף מי הם, והם בעצם שואלים שאלות כדי שיתנו להם עצות מה לעשות. סוג שוורדה רזיאל ז'קון. בקיצור, אני חושבת שיש לי הרבה לעזור להם וגם לכם. כמובן שכל מה שאני אומרת זאת דעה אישית שלי, אז אתם ממש לא חייבים להסכים איתי. אז בוא נתחיל. מה אני עושה? לאן? כאילו, מה? אוקיי, אז עדי בן 31 שואל, יצאנו לדייט ויש לה שערות בבית צ'כי. היא אמרה שהיא פמיניסטית. להמשיך? אני לא מבינה את הקטע של לשפוט אנשים לפי המראה שלהם. אם היא מוצאת חן בעיניך ובאמת הרגשת שיש לך חיבור איתה, אז למה שלא תמשיך לצאת איתה רק בגלל שיש לה שערות בבית צ'כי? זה רק שערות בסופו של דבר, זה לא האופי שלה. אבל אם זה ממש מפריע לך והיא לא מושכת אותך והיא לא הטעם שלך וממש קשה לך להתמודד עם זה, אז אל תצא איתה. זה בסוף בחירה שלך. כן, אני יודעת שיש הרבה גברים שאוהבים בנות מטופחות, אבל בסופו של דבר מה שחשוב זה האופי ולא היופי. רינת בת 43 שואלת, בעלי התגרש ממני כי הוא הומו, להסכים לו לספר לילדים? הדעה שלי אישית זה שהומו זאת לא בושה, והוא לא צריך להסתיר את זה מהילדים שלו, כי בסופו של דבר הם ידעו את זה במוקדם או במאוחר. אז אני חושבת שאין בעיה שהוא יספר את זה לילדים. אני לא חושבת שיש ילד שרוצה לחיות בשקר. עדיף שהם ידעו את האמת. ולהיות הומו זה לא דרמטי, זה כולה לאהוב את המין שלך. אנשים עושים מזה ביג דיל, אני רואה את זה שווה בין כולם. בדוי בן 29 שואל, הגיוני שאני מעדיף לצאת עם נטע אלכמיסטר מאשר לזכות בלוטו? כל אחד והעדפות שלו בחיים. זה בסדר גמור שאתה מעדיף את נטע. אני חושבת שזה מאוד מיוחד כשבן אדם מעדיף בן אדם אחר מאשר כסף. אנונימי בן 22 שואל, יוצאים כבר 5 שנים והיא עדיין לא מוכנה לשלם, להיפרד ממנה? זה נראה לי קצת מוזר שהיא לא מוכנה לשלם. הייתי אומרת שהיא מנצלת אותך, אבל לא נראה לי שזה המצב. אני חושבת שהיא פשוט תקועה בתקופה של פעם, ביותר מדי פרימיטיבית. כאילו, סבבה, זה נחמד, תשלם דייט ראשון, שני, אבל 5 שנים? כאילו, מה נסגר? שגם היא תשלם קצת, מה זה? אני לא מבינה את הקטע של בנות של, שהוא ישלם. אני חושבת שגם בן וגם בת צריכים לשלם ביחד באותה עמידה. החברה קבעה לנו חוק הזה שהבנים חייבים לשלם והבנות חייבות ככה רגל על רגל, לא, ממש לא. בקיצור, אם זה ממש מפריע לך, עדיף שתדבר איתה על זה. ואם היא לא מקשיבה לך, מפה תמשיך הלאה. נטלי בת 17 שואלת, מאוהבת במורה שלי לספורט, לנסות להתקרב אליו? ממש, ממש לא. דבר ראשון, את מתחת לגיל 18, את קטינה, כנראה בתיכון בכיתה י"א, זה לא משנה מה את מרגישה אליו, זה המורה שלך, ואת התלמידה שלו. עזבי את זה שמקצועית זה אסור, דבר כזה אסור בבית ספר. הוא יכול לנצל אותך, את לא מכירה את הבן אדם באמת, ואת מסתכנת פה, כדאי שתיזהרי מזה. את לא יודעת באיזה צורה הוא יכול לפגוע בך. מדובר בבן אדם מבוגר. את בחורה צעירה, את הולכת להתאהב עוד הרבה בחיים, אל תדאגי, יש לך זמן. בקיצור, תנסי להסיח את הדעת שלך ממנו, ואל תתקרבי אליו. מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!